המדינה וזה רק עניות שבאים לנחות עלינו. מרו ב-26 אלף רגל, מה אתה עושה צחוק? Meanwhile... אני לא אינו מטוס שלי, אני מטוס שר, הם מפגרים. אתה מה? נו, מייקל, הוא ב... הוא בבוטמי. אני מטוס פאקינג זר. מטוס סילון. מה? אוקיי, איך אני... עכשיו הוא זה? Right shift home. הום כמו הומו. אוקיי, דלקתי. אוי מולה! מה זה? גלגלים שלו דוקים. גלגלים נפה. מה הוא עשה? לא! זהו שנייה. אני עולה למעלה. מיכאל אוף. בעמוד חשמל, אומייגאד. תשמעו את הפגיעה ואז אתם תשמעו אותי יורה. באיזה כיוון? הנה אתה. שמאלכם. אני אשכרה ראיתי את הטיל אף לפנים שלי. אומייגאד, what the fuck? מיכאל, איפה אתה? אתה אחד מהאנשים האלה, מיכאל? אני לא, אני הכי שמאלה מהם. מה, מי אתה? אתה לא רואה אותי, אני זה שזה... אני never don't miss that shit. לא, זה לא יפספס. 4, 3, 2... הנה, אני! בום! לא... די. טוב, נפה, אם אתה מחטיא את הלב. אתה לא מבין איך זה היה נראה מה את הביט שלי, זה גדול.